תל אביב מתחדשת, תל אביב מתרגשת. לתל אביב יש טעם חדש. היקונו לטעימה ראשונה של הדבר הגדול הבא בסרונה תל אביב. סרונה מרקט. שוק אוכל אורבני בסטנדרט עולמי. חוויה מסחררת חושים, 7 ימים בשבוע. תל אביב בגדול ובלי הפסקה. תל אביב מצטרפת לרשימת ערי הבירה הקולינריות של העולם, כמו ניו יורק, לונדון, מדריד וברצלונה. גם לתל אביב יש שוק אוכל אורבני. הטעם החדש של תל אביב, סרונה מרקט. יש למה לחכות. מבית גינדי אחזקות.